אני תום. ואני זו בלבלה. אני מעיין. אני ארדן. דין. אני אל ואני בת 12. אני לי ואני בת 8.5. אני נועם צור. אני אופרי. קוראים לי עומר שווימר. שפון. עמוס. ועדיין לא הפרטים אותי. הייתם פה כבר פעם? לא. אז אני מכיר אתכם מהמקום הזה. אני מה זה פה? בצילומים? כן, לי יצא, לירי עוד לא. את יודעת איך קוראים למקום הזה? כן, הרצוג פוקס נאמן. הרצוג. הרצוג. הרצוג זה מי שחזה את המדינה. אתה יודע מה הם עושים פה בהרצוג? עודים. הם מדברים הרבה בטלפון. זה חברה של עורכי דין מכל מיני תחומים. אמא היא בניירות ערך. היא המנהלת של התיקייה. מישהו בבית שלכם יודע מה זה תקיע? כן. כן. מי? מה אבא עושה פה? משתלל. כן, אבא שלו משתלל, ועכשיו אני מתעלל. הוא עורך דין, והוא מעצב בתים כמו אמא. היא עורכת דין. עושה פה הרבה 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 עבודות בבנקים, כל מיני דברים. והעבודה שלי היא לשתות מים לצחוק, ולתת לכולם בקבוקי מים. מה זה עורך דין? אבוקדו. יש כאלה שכאילו הולכים לבית משפט. יש עורך דין שהוא מציל מתביעות. אבל אמא שלי כאילו רושמת הסכמים. הייתם רוצים לעשות מה שאמא עושה? שתהיו גדולים? כן. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. כיף פה ממש. אני רוצה להיות עורך דין, שהיא גדולה. כשאני גדולה אני רוצה להיות רופאת נשים לילדים. אני רוצה לעבוד עם מים. או משהו שקשור להנדסה, רובוטיקה, וזה אופציה שנייה. אתם יודעים אולי כמה שנים המקום הזה קיים? נראה לי כאילו די גדול, כאילו בגיל של אמא שלי, 46. 15? תעשי לי מהידיים. 50? 60. 50. 50 שנה. הרצוג חוגג 50. הרצוג, אני מתעליך, שולח לך הרבה נשיקות. איזה סבא יבא. המון מזל טוב. המון מזל טוב. יותר מ-120. ושתהיה בריא, ושיהיה לך לבריאות. ואני רוצה שתגידו גם חג שמח לכל העובדים של הרצוג. איזה חג יש עכשיו? חג שמח לכל הלקוחות. ולכל האורחים החמודים. ולמשפחות של המשפחות של עובדי הרצוג. וגם עם הספקים. חג לחזבר, ותהיה לבחר. זה תמיד תהיה מקום ראשון. ושיהיה הרבה כאילו טיסות, שעבודה מארגנת, ושאפשר גם לטוס עם הילדים. חמודים! חג שמח הרצוג! אבא, אתה עובד בכל המקום הזה? בכל המקום הזה אני עובד. חג שמח מהרצוג! חג שמח ושנה טובה! בננה! שיהיה לכולם חג שמח ושנה מתוקה. שנה טובה וחג שמח. חג שמח ושנה טובה! את תדברי בזה, אני אדבר על המיקרופון שלי. בסדר? כן. הבניין שלי חג שמח! אוי, בטעות חיבתי את המצלמה אולי. אוי, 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 בייבי. מה קורה איתך, תגיד?